אחרי הפסדים לגיאורגיה והפסד הכל כך מתסכל מול גרמניה ובנבחרת ישראל עדיין רוצים להמשיך לחיות את החלום. רגע לפני שבת נבחרת סרביה, אחת מארבע הנבחרות הטובות בעולם, נוחתת בתל אביב. והחניכים של עודד קטש מבינים שאת המשחק הזה חייבים לנצח כדי להיצמד לשלישייה המובילה. האם תמיר בלט, גיא פניני, יובל זוסמן והחברים יכולים להדהים את רדוליצה, ילובט וסימונוביץ'? כל התשובות מיד. הולכים אל הפינה לשון דוסון שקולע. רדוליצה עכשיו מכניס את הכדור, רע, ג'ייק קון שולח עכשיו את זוסמן, שוב שלושה הבאה מתפרצת של ישראל, דוסון עד הסוף, מצוין, 7-2 לנבחרת. אבל יש שחקן אחד פנוי לזריקה מרחוק וזה נכנס. דירצ'ביץ' שוב מדייק ושימון אמסלם לא מבסוט בינתיים. כדור חוזר של נבחרת ישראל, יכולה להחזיר לעצמה את היתרון. ג'ון די ברטולומיאו יהיה החילוף הבא של עודד קטש. בלט מרחוק, בום! יופי, נבחרת ישראל. רגע אחד, אין עבירה, מסמנים השופטים. ומה תגיד? סרביה לעוד התקפה מהירה עכשיו עם זריקה מרחוק וזה נקלט לשלוש. קטש מבקש פסק זמן, כל כך קשה בצבע בבמפה. מהירה טובה עכשיו, הנה זוסמן מרים את הזריקה ומצליח להוציא מים מהסלע הזה. אז במקרה הזה הסבלנות השתלמה, גם זלמנסון עם המסירות. היום וזה נכנס. סימונוביץ' צריך להיזהר שהסרבים לא ידחקו כאן איזושהי ריצה מסוימת. הנה זה קורה עכשיו עם החדירה הזו, אנחנו צריכים סרביה כבר בפלוס 4. 4 דקות 10 שניות לסיומו של הרבע. די ברטולומיאו מתרומם וקולע ג'ון די על סימונוביץ'. פנימי לוקח את זה מרחוק וקולע גיא פנימי. בראבו, חמישייה מאוד מאוד חכמה, עם יכולת מסירה וקליעה מבחוץ. זה תומר גינת עם יופי של פעולה, ופניני עם השלשה, הוסיף לזה את זוסמן, ג'יי כהן ואת דיל ברטולומיאו. יופי של עבודה של החבר. זוסמן להתקפה, משאיר אותו עכשיו לתמיר בלט שלשה, יש לו! תמיר בלט! דיל ברטולומיאו פניני לשלוש, בום! די! פניני הגדול! נתן פתיחה קלה לכדור. פניני מקבל גם מפה, בום! פניני! מה תגידו על התצוגה שלו? 23 פעמים ההובלה השתנתה בנבחרת לנבחרת. 23 פעמים ללמדכם כמה צמוד, כמה מניע, נעת כדור טובה, שוב פניני! בום! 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 תחסום בלט מוצא שם את... איזה סל גדול! יואו! איזה סל גדול! ברגע האחרון הוא מסר את האסיסט, תשים לב, ברגע האחרון הוא כבר היה באוויר, הוא היה באוויר, הוא רצה למסור לזלמנסון. כל הקהל על הרגליים, תראו את זה, מאסטרו בלט עם הסיומת של זוסמן. שתי שניות, שנייה אחרונה, נגמר הזמן, נגמר הזמן. זהו, ישראל מנצחת 83-74 את סרביה. כבוד גדול לכדורסל הישראלי.